המילה שאנחנו מבינים כפרעו, זה בעצם פרעה. זה לא בעצם מדבר על איזשהו שליט זה או אחר, אלא מדבר באופן כללי על בית מלוכה. ובעצם שהמילה פר, כשאנחנו מבודדים אותה, המילה פר זה בעצם בית. והמילה, בעצם במצרים העתיקה, לא הייתה להם את המילה פירמידה. פירמידה זה מילה יוונית שהמשמעות שלה זה אש. פירמיד, פייר. אבל בעצם השם העתיק של הפירמידה בקמת מצרים העתיקה היה פר נטר. וזאת אומרת, אם אנחנו מחברים את זה עם מה שלמדנו קודם, פר נטר זה בית האנרגיה או בית העיקרון האלוהי. ולפי ההשערה, ההשערות של אגיפטולוגיה סימבוליסטית, כמתולוגיה, הפירמידות היו באמת סוג של טכנולוגיה נייחת ליצירה של אנרגיה, וגם בין השאר, גם כן להתקדשות ולחניכה.